ככה אני יושב ביום כיפור ומקליט את זה ומדבר לי על 3 פרויקטים שעשיתי עם אילן. זה חבר מוזר, זה שאני קורא לו אילן זה בכלל מוזר לי, אבל זיסו באמת עברתי איתו הרבה ועברנו הרבה חברות ביחד. 3 הפרויקטים האלה הם מה זה מצחיקים, שעות שביניהם שעשינו כמובן, אבל לא היו חברות משוגעות של בניית סטים ולצלם, והמאחורי הקלעים והמשתתפים. זה היה ממש כיף. ויהיו עוד פרויקט כאלה בטוח. לא צריכים לעשות בוטקאמפ כזה, להתאמן על הכל. עם שעון, מה שהספקת, הספקת. זאת רק ההתחלה, יש עוד הרבה בדרך.